ויהי ביום השלישי, ותלבש אסתר מלכות ותעמוד בחצר בית המלך הפנימית נוכח בית המלך, והמלך יושב על כיסא מלכותו בבית המלכות נוכח פתח הבית. ויהי כראות המלך את אסתר המלכה עומדת בחצר נשאה הן בעיניו. ויושט המלך לאסתר את שרביט הזהב אשר בידו, ותקרא אסתר ותיגע בראש השרביט. ויאמר לה המלך, מה לך אסתר המלכה, ומה בקשתך? עד חצי המלכות ויינתן לך. ותאמר אסתר, אמרה למלך טוב, יבוא המלך והמן היום אל המשתה אשר עשיתי לו. ויאמר המלך, מהרו את המן לעשות את דבר אסתר. ויבוא המלך והמן אל המשתה אשר עשתה אסתר. ויאמר המלך לאסתר במשתה היין, מה שאלתך ויינתן לך, ומה בקשתך? עד חצי המלכות ותעש. ותען אסתר ותאמר, שאלתי ובקשתי. אם מצאתי חן בעיני המלך, ואמרה למלך טוב, לתת את שאלתי ולעשות את בקשתי. יבוא המלך והמן אל המשתה אשר אעשה להם, ומחר אעשה כדבר המלך. ויצא המן ביום ההוא שמח וטוב לב, וכירות המן את מרדכי בשער המלך, ולא קם ולא זר ממנו. וימלא המן על מרדכי חמא. ויתאפק המן ויבוא אל ביתו, וישלח ויבא את אוהביו ואת זרש אשתו. ויספר להם המן את כבוד מושלו ורוב בניו, ואת כל אשר גידלו המלך, ואת אשר נישאו על בשרים ועבדי המלך. ויאמר המן, אף לא הביאה אסתר המלכה עם המלך אל המשתה אשר עשת, כי אם אותי, וגם למחר אני קראו לה עם המלך. וכל זה איננו שווה לי, בכל עת אשר אני רואה את מרדכי היהודי יושב בשער המלך. ותאמר לו זרש אשתו וכל אוהביו, יעשו עץ גבוה 50 אמה, ובבוקר אמור למלך ויתלו את מרדכי עליו, ובוא עם המלך אל המשתה שמח. ויטבע בבר לפני המן ויעש האש.